יום י"ד וט"ו שבאדר א', אין נופלים על פניהם, ואין אומרים מזמור יענך השם ביום צרה, ואסור בהספד ובתענית, אבל שאר דברים אין נוהגים בהם. בשנה מעוברת יום י"ד וט"ו שבאדר ראשון, אף על פי שאין קוראים בהם המגילה מכל מקום, אסורים בהספד ותענית, ואין נופלים על פניהם, ואין אומרים בהם בתפילה מזמור יענך אשר ביום צרה, ומזמור תפילה לדוד, ונכון לנהוג בהם מקצת משתה ושמחה, י"ד לבני פרזים וט"ו לבני ירושלים, מה שאין קוראים המגילה באדר ראשון, לפי שנאמר, לקיים עליהם להיות עושים את יום י"ד וט"ו בכל שנה ושנה. מה בכל שנה אדר הסמוך לניסן? אף בשנה מעוברת אין הפורים נוהג אלא באדר הסמוך לניסן, ולסמוך גאולה לגאולה, דהיינו לסמוך פורים לפסח עדיף. הדבר פשוט שאין צריך לשלוח מנות לרעים ומתנות לאביונים באדר ראשון, וכן מותר לעשות מלאכה ביום י"ד בט"ו באדר ראשון, ואף שהרב רבי דוד אבו דארם בהלכות פורים כתב להחמיר, ולכולי עלמא אבלות נוהגת בי"ד וט"ו של אדר ראשון, ויש נוהגים לעשות משתה ושמחה בי"ד או בט"ו שבאדר ראשון, אולם אין המנהג כן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.